אוקיי, שלום לכולם, אני ממש מקווה שהמצגת עובדת ושרואים אותה, רגע אני אבדוק איך מעבירים קדימה, אוקיי, ככה מעבירים קדימה. אז שלום לכולם, קוראים לי רני לוי, אני עובד סוציאלי, פסיכותרפיסט, ואני שמח להיות כאן ולדבר על המטפל הפצוע 2020. ברוס ספרינגסטין באיזשהו רעיון אמר שכדי להירגע כשהוא מדבר מול קהל, הוא בוחר עיניים בקהל, בדרך כלל עיניים של נערה או אישה, ומקדיש את כל ההופעה לאישה או לנערה הזאת. אנחנו פה עם אולם ככה חצי ריק, והעיניים שיש לי כאן זה של תמיר ואורן, אז אני אסתכל על תמיר ואורן, זה משהו, והם ירגיעו אותי, ואני רוצה גם בהזדמנות זאת להודות להם, אז שהם הזמינו אותי לדבר כאן כבר פעם שנייה, אני מקווה שאני יהנה לפחות כמו בפעם הראשונה. עוד דבר שרציתי להגיד זה שכל הכנס הזה, ככה מאה שאני פה ושומע את ההרצאות, הוא על המטפל הפצוע ועל משברים ועל גברים במשבר, ויש איזו הרגשה שמשבר זה משהו טוב שכולנו צריכים לעבור כדי לצמוח ממנו, ואנחנו צריכים להזמין משברים. אז בואו, כאילו משבר זה קשה וזה לא העניין, ואני מאחל לכולנו לעבור את החיים האלה עם מינימום משברים, ואם יש משבר, אז שנוכל גם איכשהו אולי לצמוח ממנו, אבל גם ההרצאה שלי וגם ההרצאות אחרות נשמעות קצת כמו איזה פרופגנדה או פרסומת למשבר, זאת לא הכוונה. אוקיי, אז המטפל הפצוע, המטפל הפצוע בעצם זה איזשהו מונח של יונג, מונח יונגיאני, שמדבר על זה שכולנו כמטפלים עובדים מתוך הפצע האישי שלנו. אנחנו עברנו משהו, אז אנחנו יודעים על בשרנו איך להתמודד איתו, ואנחנו יודעים מתוך עצמנו גם על הפצעים של מישהו אחר, של האחר, ועוזרים לו מתוך הידיעה של הפצע שלנו. הפצע שלנו גם נותן לנו משמעות, נותן לנו איזשהו טעם, ועם הטעם הזה והמשמעות הזאת, אנחנו ניגשים ועוזרים לאחרים. המטרה שלי בהרצאה הזאת זה לדבר על המשבר האישי שאני עברתי, ואיך הוא עזר לי כגבר וכמטפל. והמטרה שלי היא איכשהו לעזור לכם לבחור איזשהו נתיב של יציאה אחרת, יציאה טובה וחיובית ומגדלת ומרוממת מתוך משברים שאתם חז וחלילה תעברו, אבל כמו כולנו מן הסתם גם אתם תעברו אותם. לצורך העניין בשביל להעביר את ההרצאה אני נעזר בילד הזה, כמו שאתם רואים ילד קטן, ילד חמוד, הוא בן קטנצ'י כזה, ואיתו אנחנו נרוץ ככה בתחילת ההרצאה. לפחות. אז הבן הזה, הילד הזה, אפשר להגיד שהוא אני, אפשר להגיד שהוא אתם, כל אחד יכול לקחת אותו לאן שהוא רוצה, הוא נפצע. מה זאת אומרת שהוא נפצע? אני לא מדבר פה על איזושהי פציעה פיזית כמובן, אלא על פציעה רגשית. אני מדבר פה על שתי פציעות, פציעה ראשונית ופציעה שנקרא לה משנית לצורך העניין. הפציעה הראשונית היא הפציעה הפסיכואנליטית יותר. אמא לא ראתה, לא אוכל מספיק על ידי הפריימרי קר גיבר, נולד אח קטן או אחות קטנה שהסיטו את תשומת הלב ממנו, הוא נשאר לבד, משהו ראשוני, ינקותי, שפצע אותו רגשית. על הפציעה הרגשית הזאת, הפציעה הראשונית, באה הפציעה השנייה, גירושים, אלימות במשפחה, פגיעות מיניות, חרם, אלימות, הפציעה שבדרך כלל תגיע איתה לטיפול ונזכור אותה ונדבר עליה. אז הילד הזה נפצע בשתי הפציעות האלה, והילד הזה לא יכל להתמודד עם הפציעה הזאת. הילד לא יכל להתמודד עם הפציעה הזאת, אז הוא התנתק ממנה, הוא שם אותה בצד. או כמו שגברים רבים אומרים בחדר הטיפולים, שמתי אותה בתוך קופסה ובחרתי לא להתייחס אליה, להתנתק ממנה. למה הילד הזה לא יכל להתמודד עם הפצע? כי לא היה לו עולם חברתי, לא היה לו סביבה תרבותית, ולא היה לו מילים לדבר על הפצע הזה. לא היה לו גם הרבה פעמים עם מי לדבר על הפצע הזה, הורים עסוקים, מורים שעסוקים בדברים אחרים ולא רואים אותו, חוסר מילים רגשיות שלא לתאר את זה, וכמובן, אם זה כנס הגבריות, אז חשוב להגיד, הוא היה בן, הוא היה גבר, וגברים, כידוע, לא מדברים. בשלב הזה שהכנס, אתם כבר צריכים לענות יחד איתי, אבל בסדר, לא מדברים על זה. אז כמו שאתם רואים, הילד הזה המשיך לשחק כאילו כלום, בעוד הפצע שלו, הלב השבורצ'י כזה, נמצא שם בצד. לניתוק הזה, שכולנו עוברים אותו בדרך כזאת או אחרת, יש כל מיני מחירים. כשאנחנו מתנתקים מהפצעים הפנימיים שלנו, מהכאבים שלנו, מהעולם הרגשי שלנו, אנחנו משלמים מחיר. המחיר הוא בדרך כלל איזושהי מצ'ואיסטיות כזאת, סטריאוטיפית, איזשהו ניתוק מהעולם הרגשי, וכדי להתנתק ממשהו אנחנו הרבה פעמים מתמכרים למשהו אחר, כדי לברוח מהמקום הכואב,
לניתוק היו עוד המון מחירים, אלימות עם מחיר, וורקוהוליות עם מחיר, ונורמטיביות, נורמטיביות סטריאוטיפית, היא וואחד מחיר שאנחנו מתמודדים איתו בחברה. אז הניתוק הזה היה מחיר. ואז, במקרה הטוב, הילד הזה גדל והפך להיות מטפל. אבל מה זה להיות מטפל? הרבה פעמים, זה לקחת את המקום הכואב שלנו, את המקום המנותק, את המקום של הרגש הפגוע, ולשים אותו אצל מישהו אחר. זה לא לנו כואב, זה לא כואב. זה לא לנו קשה, זה למטופל קשה. זה לא אנחנו מתמודדים עם משהו בלתי נסבל, זה הוא שמתמודד עם משהו בלתי נסבל, ואנחנו עוזרים לו. ובעוד אנחנו עוזרים לו, אנחנו ככה מנויים, או ככה יכולים לשים את עצמנו בצד, ולא להתייחס כל כך לפצעים שלנו. אז כמו שאתם רואים, הילד הזה הפך להיות מטפל. אני ביקשתי מניצן שאירה לצייר אותו קצת יותר רזה, אבל בסדר, כך הוא יצא. וכמו שאתם רואים, הלב השבור נמצא מתחת למטופל, והמטפל כמטפל מנסה לעזור ולסייע למטופל, בעוד הוא מוגן, מוגן מכל הסיפור הזה. ואז מה שקורה לפעמים בחיים זה שהמטפל נכנס למשבר. המשבר האישי שאני עברתי זה מחלת הסרטן של הבת זוג שלי. היא חלתה והתמודדה עם מחלה במשך 7 שנים, ובשנים האלה הייתי איתה, הבאנו ילדה ביחד, תמיה, שהיום כבר בת 12 וחוגגת בת מצווש, ואני כמטפל עברתי איתה את המשבר, היא כחולה ואני כבן זוג של אישה חולה. לאירועים האלה, המשבריים שקרו לאורך הדרך, לאורך ההתמודדות שלה עם המחלה, ושגם אני התמודדתי איתם, קראו מיקרו-טראומות. מיקרו-טראומות הן טראומות קטנות. אם טראומה גדולה היא טראומה שמסכנת חיים, היא אירוע שמסכן חיים, אז מיקרו-טראומה היא אירוע קטן, שבהצטברות יכול ליצור מצב של PTSD אפילו. זאת אומרת, הרבה כאלה ביחד יוצר טראומה רצינית וגדולה. אני עושה איזה פסק זמן ומדבר על איזון בין מערכות החלה. זאת אומרת, כל עוד אנחנו מטפלים במטופלים שלנו, הולכים להדרכות שלנו ולמטפלים שלנו, אנחנו יכולים להכיל את עצמנו, אנחנו יכולים לטפל בעצמנו ולעשות את המערכת הזאת שקוראים לה החלה, שזה בעצם איזושהי מודעות לרגשות, לתחושות שלנו ועיבוד שלהם. יש לנו איזון, אנחנו גם נותנים בצד אחד וגם מקבלים מצד שני. אירוע משברי הוא אירוע שבו נוצר מצב של חוסר איזון בין מערכות החלה. זאת אומרת, אנחנו נותנים, אנחנו מוציאים, הרבה יותר מאשר מה שאנחנו מקבלים, מכניסים. ואז יש חוסר איזון, ואז אנחנו יכולים ליפול. המשבר שאני אישית עברתי הוא, כמו שאמרתי קודם, אוסף של מיקרו-טראומות, אוסף של אירועים קטנים כאלה, כמו המספרים האלה שמחברים אותם ביחד למילה משבר, והם ביחד יוצרים את המשבר. אז מה שאני חוויתי זה מצב בריאותי של הבת זוג שלי, שמדרדר ככה מול העיניים שלי, ואני לא יכול לעשות כלום בעניין. בשורות איוב שנוחתות פעם אחר פעם, היא הפסיקה לעבוד, הסרטן המשיך להתקדם, נודע לנו שאין יותר תרופות. כל אירוע כזה, כל בשורה כזאת היא מין מיקרו-טראומה, שביחד יוצרות את המצב של המשבר, יוצרות את המצב של הטראומה. חרדה כלכלית, זאת אומרת, כשמאחלים לבן אדם שלא אוהבים שיהיה לך כסף לתרופות, אני הייתי הבן אדם הזה שהיה צריך כסף לתרופות, לבת זוג שלי. חרדה כלכלית, חרדה לגבי הילדים, מה יהיה איתם, מה יהיה עם הילדה, וכמובן חרדת מוות שהייתה בבית. כל הדבר הזה ביחד הוא המשבר שהתמודדנו איתו, שהתמודדתי איתו כמטפל. כמובן שאי אפשר בלי אזכור קטן לסיטואציה שכולנו נמצאים בה, אומנם ניסו להתחמק ממנה בחדר הזה, אבל היא נוכחת כמובן, שזה הקורונה. כולנו נמצאים בתוך איזשהו סוג של משבר, לגבי סטרס, לגבי פרנסה, לגבי הפחד מהמחלה עצמה, לגבי מה יהיה עם המשפחה שלנו, ומה יהיה עם האופק החיובי שלנו, מתי כל זה ייגמר. אז המשבר הזה לא חייב להיות אירוע דרמטי כל כך, או טראומטי כל כך, כמו סרטן של בת זוג או משהו כזה, הוא יכול להיות גם הקורונה, גם המשבר שכולנו נמצאים בו כרגע ומתמודדים איתו. המשבר הזה משפיע על העבודה הטיפולית, הוא משפיע על העבודה הטיפולית שכולנו, הוא משפיע לכולם על העבודה, אבל כמטפלים הוא משפיע עלינו הרבה יותר. כמו שאתם רואים, המטופל מדבר, מספר את הצרות שלו, את הבעיות שלו, ועוד בוא ניקח אותי כמטפל, עטוף בתוך המשבר, הצזורה, זאת אומרת הגבול הזה, שהוא בדרך כלל חדיר ואוויר בין הבחוץ לבפנים מופר, הבחוץ חודר פנימה ומשפיע על הבפנים, משבש את היכולת לחשוב, משבש את היכולת להתרכז.
אז מה שקורה לנו, אנחנו הרבה פעמים מתנתקים, כמו שאתם רואים, אני מתנתק מהמטופל, לא נמצא איתו, זה דבר אחד שקרה. דבר אחר שקרה זה שהרגשתי קנאה במטופלים שלי, שבעצם היו להם צרות הרבה יותר קטנות משלי, לא לכולם, אבל לרובם. עוד דבר שעלה לי הרבה פעמים זה כעס עליהם, על כמה להם טוב ועוד לי רע. אני זוכר מטופלת שהגיעה ובכתה בכי תמרורים על זה שהיא חזרה מפריז עם נעלי עקב כאלה גבוהות, אבל מה הבן זוג שלה כזה נמוך? ואיך היא תלך איתו ברחוב שהיא כזאת גבוהה והוא כזה נמוך? ואיך אני, שאשתי גוססת, צריך עכשיו למצוא אמפתיה למטופלת שמה לעשות? זה כרגע הבעיה שלה. אבל זאת הייתה הבעיה ואיתה הייתי צריך איכשהו להתמודד. אז ככה, המשבר הזה עוטף אותנו, מנתק אותנו, יוצר לנו קנאה וכעס במטופלים שלנו, ואנחנו בכל זאת איכשהו מנסים לעבוד עם זה. מה עושה המטפל כשהוא נמצא במשבר? הוא הולך לטיפול, ופה יש משהו שכן מאוד מאוד חשוב לי להגיד, אני חושב שטרי ריל הזכיר את זה קודם, וכולם ככה מדברים על זה, שמשבר יכול לקחת אותנו או יותר למטה או יותר למעלה, זה תלוי לאן נבחר. תלוי לאן נבחר לפנות. אנחנו יכולים לשקוע ואנחנו יכולים לטפס. אז המטפל הזה שנמצא בתוך המשבר, לוקח את הילד שעבר משבר ראשוני ומשבר משני, וביחד הם מגיעים לטיפול. אני באותו זמן הייתי גם באנליזה 4 פעמים בשבוע, גם בשתי הדרכות, הייתי גם ביוגה וגם בטיפולים אלטרנטיביים כאלה ואחרים, כדי לשרוד את הסיטואציה הדי קשה שהייתי בה. פוטנציאל לשינוי הגדול שיש פה, פה זה הקטע של פרסומת למשבר, כשאתה לוקח למטפל שלך גם את מי שאתה עכשיו, את המשבר שיש עכשיו, וגם את הילד הזה, את אותך שהיית קטן, ושניכם ביחד הולכים לטיפול, ואז, בהנחה שאתם הולכים למטפל טוב ושהכל בסדר, יש אפשרות לאיזושהי אינטגרציה ולאיזושהי החלמה וריפוי גם שלך כמו שאתה עכשיו וגם של הפצעים שאתה סוחב על עצמך מפעם. אז יש לך את הפצע... כן, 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 אני בדרך, אני כבר מסיים. יש את הפצע הראשוני, הפצע המשני והמשבר של עכשיו, וכולם מגיעים לטיפול, והופפולי, במקרה טוב ובהרבה עבודה קשה, זוכים לריפוי. אז איך השפיע עליי המשבר כמטפל? ידידה נורא נורא טובה שלי מדברת על הרחבת תחום החוויה, ואני חושב שכשאתה עובר משבר ושורד אותו, משהו בנפש שלך, בחוויה שלך, מתעצם וגדל, אתה מתרחב, אתה גדל, וזה משהו שבהחלט קרה לי כמטפל, תחום החוויה שלי התרחב. יכולתי להאמין יותר בעצמי כמטפל, כי עברתי דברים קשים ושרדתי אותם, ו... יכולתי גם להיות קצת יותר צנוע, כי הבנתי שיש דברים יותר חשובים אפילו מטיפול, שזה היה ממש חדש, נגיד החיים עצמם, שהם חשובים מאוד, יותר מאשר הטיפול, ושאפשר לפתח איזושהי ענווה, גם למקצוע שלנו וגם למקום שלנו בעולם. זה דברים שאני הבנתי כמטפל. וכגבר, לסיום מה שהבנתי כגבר, כי לשם כך התכנסנו, זה שגברים יכולים לעשות דברים מדהימים, לטפס על הרים, לצאת למלחמות, להמציא דברים מדהימים במדע. הדבר שהם הכי, הכי מתקשים לעשות, זה להניח את הראש. ומה שקרה לי במשבר שאני עברתי כגבר, זה שלמדתי להניח את הראש. והנחתי אותו בזרועות הקהילה שסביבי, הבת זוג שהייתה לי, המטפלים והמדריכים שלי, הנחתי את הראש בעצם בסופו של דבר איפה שיכולתי. והשיעור הגדול שהמשבר לימד אותי, זה היכולת להניח את הראש, ושיש מי שיתפוס אותו, יכיל אותו ויעזור לי. אז תודה רבה.